האורך שלי אומר שאדם ברוך זה מונומנט. מה זה מונומנט? פירמידות. לא, המונומנט זה הפירמידות, לא? מה זה אדם ברוך? אבא שלי, אתה יודע. זה, אני שוב, אני קשה לי, יש את כל מה שאחרים רואים ויש את מה שאני חווה מהמשפחה שלהם. תגיד, הוא יותר אניגמטי, כלומר, לא ברור או שאנחנו פשוט לא מבינים אותו? כל, אתה יודע, כל הטקסטים שלו היקירתי אל... כן, אני חושב שהוא, אתה יודע, הוא... לך, יש קטעים שאתה לא מבין אותו? לא, לא. אני, אתה יודע, אני גם אחרת, אז אם אני, כמו שאתה לא מבין את ההורים שלך, אתה שואל אותם, אני, אין פה איזשהו מהלך שאני אומר, רגע, למה הוא התכוון? כשאמר, לא, הדברים בינינו הם ברמה, הרבה יותר פשוטה, בסיסית. הרצונות שלי, הפחדים שלנו, או משפחה, כל הדברים שהם... כשאתה נכנס לעומק, זה משפחה... שוב, זה, עכשיו יש לו גם ילד בן שנה וחצי, והוא חי עם הבת זוג שלו, שיש לה ילדה מנישואים קודמים. בעצם יש שני ילדים בבית, יש לי עוד שני אחים. וזה מצחיק לראות את זה, אתה יודע, אתה רואה מהצד איך את ההתעסקות, איך כשאבא שלי מחזיק את אחי, בעצם אני קצת רואה איך הוא החזיק אותי. הוט, תמיד יש משהו לאהוב.